שלום, אני גיל, אני מנהל מוסך ורציתי לתת כמה עצות בנוגע לתקלות ברכב. אז קודם כל, לא בגלל כל תקלה ברכב חייבים לגשת למוסך, יש דברים שאנחנו יכולים לפתור לבד. אז כמו למשל, אם דולקת נורת החיווי של הבלמים, אז אפשר למשל לנסות ולוודא ששחררנו את בלם היד עד הסוף לפני שהתחלנו לנסוע, האמבריקס. דבר שני חשוב תמיד לדעת זה שנורות תקלה בלוח השעונים נחלקות לשני סוגים, צהובות ואדומות. נורה צהובה שדולקת משמעותה שיש תקלה מסוימת שעדיין אפשר לנסוע איתה אבל רצוי לבדוק אותה בקרוב. נורה אדומה אומרת לכבות מיד את המנוע אחרי שעמדנו במקום בטוח כמובן. ברגע שנדלקת נורה שנקראת check engine או בעברית נורת התקלות של מחשב המנוע, המשמעות היא קודם כל לגשת למוסך, והסיבה היא שמחשב המנוע מזהה מאחד החיישנים שלו, אחד מעשרות החיישנים או יותר, נתון שגוי או לא נכון. אז צריכים לגשת למוסך, לבצע סריקה ממוחשבת, ואז נדע מה התקלה ומה הפתרון הדרוש.